כ-90% מהסטארט-אפים בשנה לאחר הנפקתם יורדים בערכם משהו ביחס ליום ההנפקה. זה נובע כי החברה לא יודעת להתמודד עם השינוי האדיר שצריך לקרות ברגע שהחברה עוברת לחברה ציבורית שמנוהלת על ידי דירקטוריון, שבה לבעלי המניות יש אינטרסים ושבה היא צריכה להגיש דוחות רבעוניים, דוחות שקיפות ודוחות נוספים. בואו נתחיל. א', לא רואים פה איזה צורך, בואו נסביר בקצרה לגבי האלטרנטיבה, לגבי מה האלטרנטיבה, מה קאונטר פקטור פה, לאחר מכן נדבר על סקילסט שונים, נדבר על התקפות המנכ״ל, ושלוש, אם יהיה זמן קצת על מה הבעיה כשמישהו בעל ממון כזה גדול של החברה שולט בה. בגדול ברמת האלטרנטיבה אנחנו חושבים שלמה זה המנכ״ל הבא האחר, סביר שהוא יהיה מנכ״ל, CEO, מה שזה לא יהיה, סביר שיהיה טוב, אנחנו חושבים שבסוף כי הוא יבחר על ידי דירקטוריון שלא חושב לא בעלי המניות, אלא אנשים שבסוף האינטרס שלהם זה להראות כמה הם מוסלחים ועוזרים לחברה, בגלל שיש להם כל כך הרבה כסף הם יכולים גם לשלם בחברה חיצונית שתמצא מנכ״ל אחר, סביר שיש לו כבר רקורד מחברה אחרת שהוא הראה את ההצלחה שלו, אנחנו מניחים שזה גם יש כל האינטרסים להביא מנכ״ל מחברה דומה, אנחנו חושבים שזה טוב גם שהוא בא עם תרבות קצת שונה אם הוא מחוץ לחברה, אם הוא בתוך החברה זה גם סבבה. אנחנו חושבים שמה שקורה שהיום משקיעים לא מפטרים את המנכ״ל, בגלל שזה נחשב א' סימן רע לחברה כשהדירקטוריון מפטר את המנכ״ל, שימו לב שזה בניגוד למנכ״ל שבוחר להתפטר, כן, או פשוט לעבור, כן, או נשיא, כן, או ששתיים, דירקטורים חדשים לא רוצים לעשות שינוי אקוטי כזה בחברה, ולוקח זמן עד שהחברה מקבלת את השקיפות באמת ואת כל הדוחות ורואים את הבעיה עם המנכ״ל הזה. בואו נדבר על הסקילסט השונים. א', אנחנו אומרים שפתאום אתה צריך כמנכ״ל לעבוד מול בעלי המניות, להסביר את עצמך, לעבוד מול הדירקטוריון וכו'. ברמת הדוחות והשקיפות, ברמת הן לא להחליט כבר החלטות משמעותיות לבד, ברמת לצפות מראש איזה סיכונים החברה לוקחת, לא הסיכונים הרגילים שאתה רגיל, אלה דברים ישפיעו על המניה שלך, איך ולמה ואיזה הצהרות אתה יכול להוציא לתקשורת, למה, איזה מוצרים אתה פתאום יכול לעשות, ברמה שיש תחתיך חבר'ה שכמו ה-CTO שבעצם הם גם כפופים לדירקטוריון ולא רק אליך. שתיים, אתה מושפע מדברים שלא קשורים אליך בהקשר של המניה. כלומר, גיוס עובדים עכשיו משתנה בגלל מניה. הציפייה של איך החברה תצמח וכו'. כלומר, אתה צריך לפעול בהתאם לגורם שאתה אפילו לא מבין, לא היה לך ניסיון איתו, וגם אם היה לך ניסיון איתו, משפיע ומשנה באופן מהותי את העבודה שלך. אתה חייב להראות רווחים בעצם, אחרת החברה שלך פשוט מתה, כן או לא מתה, פשוט יורדת בערך שלה, מניות יורדות וכו'. כלומר, לעבוד על עניין של רווחים ברמת המפעול, להראות שיש הצלחה, כן? אני חושב שזה באמת שינוי אדיר לעבוד מוחלט של הסטארט-אפים שאנחנו מדברים עליהם היום, שעובדים על זה שבעצם אין להם רווחים עד ההנפקה, רווחים אחרי ההנפקה, וזה פשוט נוראי בעצם שאנחנו מדברים על השקעה של בעלי מניות, כן? ואני חושב שגם אם המנכ״לים יודעים וקונים לעשות את זה, אנחנו חושבים שהם לא יוכלו לעשות את זה. א', כי זה כל כך שונה מהפעילות הרגילה שלהם בחברה, ואנשים גם מצפים הם כבר למשהו מסוים, כן? זה באמת שינוי מהותי, ואפילו הוא שינוי דרסטי שמשנה את מה שהקדשתי בו ומה שעשיתי. שתיים, זה באמת שכישורי וראייה שונה, שאני חושב שלא מתאים שיהיה למנכ״ל שמקים חברה וצריך פשוט סקיל אחרים. אנחנו חושבים שפשוט ברגע שהמנכ״ל עושה את זה, עם הסקילס הלא נכונים, המניה יורדת, ובסוף כשהמניה יורדת, מה שאנחנו אומרים שהרבה זה גורם קיצוצים, זה פוגע במוצר הרבה פעמים, זה דורש הרבה לשנות דרסטית, ופוגע בסוף ביעילות של החברה, זה פוגע בכללי בעולם ופוגע בחברה, ברגע שבעצם אין הנהלה טובה שעובדת לפי האינטרסים, ובסוף האינטרסים של המניות יישרו, השאלה היא מתי, וככל שעושים את זה יותר מוקדם, החברה בעצם פועלת לפי רווחים, וככה פועלת בצורה יותר יעילה. בואו נדבר על התקדמות. כן, אנחנו שזמן ההנפקה זה הזמן לרוב שיש לנו את החברה שגם גדלה באופן משמעותי. אנחנו אומרים שהרבה אנשים שמתאימים להיות פאונדרים של סטארט-אפים, אנשים צריכים להיות מאוד עקשנים, לשכנע את כולם על המוצר האחד שלהם, להאמין ב-200% שמה שהם עושים זה הדבר הנכון והכל כך קריטי, ולשכנע ככה משקיעים, כן, שאומרים, זה הדבר שאתה צריך לשפוך גזיליארד שקל, פשוט כי זה מה שחשוב ולהאמין בזה כל הזמן בעצמם. אנחנו חושבים שזה סופר קריטי להתחלה וסופר בעייתי להמשך, כן? כי א', קשה לך לוותר על חלקים במוצר, א', ברמת זה הבייבי שלך, כן? אתה באמת דאגת לכל חלק, אתה מכיר איך זה. קשה לך להגיד, אוקיי, זה חלק שהוא באמת לא רווחי ולא שווה לנו להמשיך אותו. שתיים, אנחנו רואים שאתה רגיל לצורת עבודה מסוימת, שפשוט היא מאוד שונה, כן? אתה רגיל לחברה הרבה יותר קטנה, אתה רגיל להיות סופר בתוך הדברים, כי אתה צריך את זה להציג את זה לאנשים, וזה פשוט עבודה מאוד שונה. ושלוש, פשוט בזה שאתה נמצא ואתה מנכ״ל בהמון זמן, יש סיבה שאנחנו מזיזים אנשים מהתפקיד שלהם ולא נותנים להם להיות הרבה זמן, חוץ מאשר נשיא רייכמן שהיה משום 26 שנה. והסיבה לכך היא שפשוט ברגע שאנחנו יש ניהול בצורה מסוימת, דברים מתקבעים, ולכל אדם יש חסרונות, ברגע שאין שינוי, אז לא מסתכלים על דברים מבחוץ, אין מספיק ניהלי עבודה נכונים, והרבה דברים הולכים לאיבוד ולא מתאימים. לפני שאני ממשיך בבית שלי,
נשמע שמהם אחת מניחים שברגע שהחברה הונפקה, עבודת המייסד הסתיימה. למה זה השלב שבו העבודה שלו הסתיימה? אני לא, מה זה העבודה שלו הסתיימה? יש אנשים יותר טובים שיכולים להחליף אותו, והוא מוזמן לעשות לביתו, כן? אנחנו חושבים שברגע שהחברה הונפקה, היא כבר לא עובדת על עבודה עם השקעות באותה צורה ומקבלת כסף בדרכים אחרות. ברגע שהחברה הונפקה, יש כבר כמעט תמיד מוצר מוגמר שקיים, ולכן סוג העבודה היא מאוד שונה, היא לא עבודה של פיתוח מוצר, אלא עבודה של מול לקוחות קיימים ומול לקוחות חדשים בצורה אחרת. גם, כלומר, כל הדברים פשוט שונים בצורה סופר מהותית. עכשיו שימו לב, במקרה הכי טוב שלהם, מה שהם אומרים שצריך להיות ראש צוות שהיה פעם פאונדר, כן? כי זה הרמה שהראש צוות, כי בסוף הפאונדר זה מה שהוא עושה, כן? הוא בסוף ברמת הראש צוות בהתחלה, וזה הסקילס שהכי רלוונטי. אבל הוא לא יהיה ראש צוות, כי יש לו אגו ענק וכי הוא לא יהיה מוכן לעשות את זה. אז כל עוד הוא לא מוכן, עדיף שהוא לא יהיה שם. בואו נדבר קצת על הבעיה האינרנטית לגבי. אנחנו רואים שפאונדר בן אדם פשוט יש לו אחוזים סופר גדולים מהחברה, כן? אני חושב שזה סופר בעייתי, ברגע שהדברים האלה הם כבר לא משהו באוויר, אלא משהו שהוא אשכרה כסף שיש לו עכשיו ביד של יעני המניות. זה קריטי כי זה אומר שכל ההחלטה הוא בסוף רואה כמעט בלי מניעה כמשהו אישי, כן? שמשפיע עליו הספציפי. שהוא יודע שעכשיו לוקח את ההחלטה, ואם הוא חושב שזו החלטה לא נכונה, זה מבחינתו עכשיו ההפסד שלו אישית שלה עשרות מיליוני או מאות מיליוני דולר. אני חושב שזה באמת קשה בן אדם ברמה הרציונלית להיות מוכן ביום יום שהוא לא מסכים עם הדברים האלה להסכים לגישות שונות. ברגע שאנחנו מבינים גם שהוא בן אדם שהרבה פעמים רואה בצורה שונה, ובגלל שיש לו גם הרבה מאוד רגשות ספציפיים לדבר הזה, כי הוא השקיע בהם כל כך הרבה, אנחנו חושבים שזה יגרום לו להיות הרבה פעמים א' מאוד שתדל, ב' לפעול בצורה שהיא לא טובה בטווח הארוך, כי הוא מאמין בדברים מסוימים, כי הוא פוחד לגייס שלו ופוחד הרבה פעמים לקחת סיכונים, כן? כלומר, אנחנו חושבים שבגלל כל הדברים האלה, מה שיקרה זה שהחברה לא תתפתח, הוא לא יהיה מוכן לעשות סיכונים משמעותיים בשביל להגיד את החברה. לסיכום, מראה לכם למה החברה יוצרת סטגנציה ברגע שיש את המנכ"לים האלה, ולמה יהיה לה הרבה יותר טוב עם מנכ"לים כאלה. חדשים. תודה רבה. קומפרטיבי והשוואתי למה ששמענו עד עכשיו, למה הבן אדם המייסד הזה הוא עושה את ההובלה הטובה יותר, אחרי זה אנחנו נדבר על פדשנות, אחרי זה אנחנו נדבר על ביקורתיות, אם אני לא אספיק כל מוניקה תעשה. ריבטה לי. אז א', שימו לב שבשום מקום בקייס לא ברור לנו לחלוטין מה ההבדל בין מייסד שנשאר בתפקיד מנכ״ל, מייסד שנשאר בתפקיד CTO או מייסד שנשאר בכל תפקיד משמעותי אחר, נשמע שזה אותו בולשיט מבחינתם, אנחנו טוענים שלא, בסופו של דבר אתה יכול להגיע, להישאר בתפקיד משמעותי, אבל לוותר על רמת כוח מסוימת, אנחנו לא חושבים שממחת מספיק ניואנסים שם. ב', אנחנו אומרים להם שאנחנו לא מבינים למה כל השיט הזה של בירוקרטיה, של להבין איך להגיש דוחות, של להבין איך להוציא הצהרות לתקשורת וכו', אי אפשר פשוט לחסות על ידי מומחים. הנה לך דובר שיגיד לך מה אתה אומר לעיתונות, הנה לך מישהו ממס הכנסה שיסביר לך איך להגיש דוחות, או דפק דוחות אתה מגיש, ובוא כאילו תהיה בן אדם חכם ותקשיב להם, נהדר. שלוש, שימי לב שערך החברה יורד פשוט כי מראש הרבה פעמים הערך ההנפקה שלה היה מנופח, ועל כן אנחנו לא חושבים שהניתוח הוא א' אמיתי לפי איך שאנחנו שומעים אותו, אבל ב' גם לא קומפרטיבי, ואנחנו לא חושבים שיש המון חברות שהמשיכו להצליח גם אם הערך הראשוני שלהם ירד, ויש לנו אלפי דוגמאות לזה, ממייקרוסופט לאמזון וכו'. אבל אני לא יודעת איזה מספר, אבל שימי לב שהם גם לרגע לא אומרים לנו מה הסקיל סט של המנכ״ל שלהם בצד, וזה בעיה ופער משמעותי בניתוח, כי דה פקט תנתחו את מה שאתם רוצים שינהל את החברה, ואל תגידו לי שרק שלי רע. ריבת על אחרון, הקטע האחרון שלהם בקייס
של החלק האחרון בקייס, זה פשוט קייס נגד אקוויטי, זה קייס נגד לתת לעובדי חברה מניות, והוא עוד פעם לא, לא ספציפי למנכ״ל או למייסד בשום צורה, ועל כן עוד פעם לא קייס טוב. בואו ננתח את הקלאש הראשון של מי מוביל, מי מוביל טוב יותר. אז, נקודה ראשונה, מה הם אומרים לנו? הם אומרים לנו זה הבייבי שלו, ולכן הוא, ולכן הוא לא ירצה לוותר על חלקים ממנו, ועל כן הוא אולי לא ירצה לשנות פה דברים. אנחנו טוענים, א', זה שזה הבייבי שלו לא אומר שהוא לא ירצה לשנות בו דברים, כמו שהוא לא ירצה שיקרו לו דברים רעים. זה אומר שלא הכי אכפת מהשם של החברה, מהגדילה של החברה. למה? כי המוניטין שלו כרוך בזה, כי הוא זה שהשם שלו רשום על החברה, והיא כרוכה בו כמו שהיא לא כרוכה באף מנכ״ל אחר, שיכול להתפטר, שיכול לעבור למקום אחר, שהגיע כבר עם רזומה מאוד גדול, ולא ברור למה הבליפ הזה בקריירה שלו משנה לו משהו, לעומת הבן אדם שהשקיע חצי מהחיים שלו כדי להקים את הדבר הזה מאפס, ורוצה לראות אותו גדל. בסופו של דבר, אם זה הבייבי שלנו ואנחנו רוצים להגביל את זה לילד, אנחנו יכולים לראות שינויים בילדים שלנו, כל עדיין לטובתם, אנחנו בסדר איתם. ושימו לב, אני מכיר את החברה הזאת מכל כיוון. אני מכיר אותה טכנית הכי טוב, אני מכיר אותה, את הנפשים הפועלות בפנים הכי טוב, אני מכיר את כל התחום מסביב, מי המתחרים שלי, מי האנשים שיכולים להשקיע בי או לא יכולים להשקיע לי, מי העיתונים שמסקרים אותי, את כל הדברים האלה אני מכיר בצורה הכי ניואנסית שיש בחברה שלי, ויותר חשוב מזה, אני גם עשיתי טעויות ולמדתי מהם. כלומר, אני יודע מה האלטרנטיבות ומה הניסוי והתהייה שקרה עד שהנפקתי את החברה הזאת ועד שהגיעה להצלחה, באופן שאף אחד שמגיע מבחוץ פשוט לא יכול לדעת, כי הוא לא חווה את זה על בשרו, והוא יכול רק לשער ולטעות מחדש. ארבע, אנחנו טוענים שאמון המשקיעים עדיין חשוב, והרבה פעמים אמון המשקיעים בא עם השם, בא עם הבן אדם. זה שהשם של אותו הבן אדם, של בזוס למשל, ממשיך להתנוסס עם החברה, זה אומר שאותם האנשים ימשיכו להשקיע. זה אומר שיש יותר סיכוי שמשקיעים חדשים יגיעו ויביאו כסף, כי הם סומכים על הבן אדם שערים את החברה הזאת מאפס, שהצליח להנפיק אותה, שהצליח להביא אותה להישגים, ולא על איזה נובדי שהבאתם, או מישהו שאולי יש לו איזשהו שם, אבל לא ברור הקשר שלו לחברה, ויש המון זמן שהוא יוכיח את עצמו כמישהו. חמש, אנחנו אומרים שדווקא החבר'ה שלנו הם האנשים עם רוח סטארט-אפ, הם אנשים עם רוח של שנייה, מהירות וחדשנות, והם לא אלה שמקובעים. דווקא המנכ״ל המקצועי שהוא רוצה להביא, זה הבן אדם המקובע, זה הבן אדם שיודע בדיוק לעשות את מה שהוא עשה בחברה הקודמת, והחברה הקודמת אליה יש לו סקילס סט מאוד מאוד ספציפיים, שהוא פשוט חוזר על עצמם עוד פעם ועוד פעם, כי הוא בירוקרט, הוא יודע לנהל, הוא יודע להגיש דוחות כמו שהם רוצים, אבל להגיש דוחות יכול כל טמבל, סליחה על ה... כאילו אולי לא כל טמבל, אבל כל טמבל עם קצת, ולא אותו הבן אדם שהוא ספציפי לחברה. שש, וחשוב, שימו לב, בסופו של דבר אנחנו גם לא מקבלים מהם לרגע למה שאנשים החכמים והמוכשרים האלה שהם מייסדים של החברה לא יצאו לבד כשהם מבינים כשהגיע הזמן. ואנחנו חושבים שאנחנו רואים אנשים עושים את זה, אנחנו חושבים שביל גייטס עשה את זה, אנחנו חושבים שבגלל כל הסיבות שכבר הבאתי לכם והאכפתיות מהחברה, האנשים האלה יכולים לצאת לבד כשמגיע הזמן, ואנחנו חושבים שהזמן הזה יכול לקחת זמן, אבל זה בסדר. לפני שאני ממשיכה, עמיכל, רצית לומר משהו? מתי בפעם הראשונה שבת על מה? על טים קוק, מנכ״ל אפל, מתי שמעת אותך? מוניקה טרנר לזה. אין משנה. אז, לא יודעת. אז ככה, בואו נעבור לקייס השני שלנו, כי אנחנו חושבים שיש פה עוד שני רבדים חשובים לדיבייט הזה, אז בואו נדבר על ביקורתיות. כי בסופו של דבר חשוב להבין שהשם של הבן אדם הזה, כלומר אותו בזוס, אותו אילון מאסק וכו', הוא שם שהוא מאוד מפורסם, הוא שם שהוא מאוד חשוף לעין הציבורית בכמה רבדים. א', האנשים האלה מתחזקים טוויטרים פעילים, רשתות חברתיות פעילות, מפרסמים כל מהלך שלהם לבד. ב', הם תופסים כותרות מבחינה זאת של עיתונות חוקרת ועיתונים שרוצים לעשות עליהם שערים, רוצים לעשות עליהם כתבות, רוצים לכתוב עליהם. מה האימפקטים של זה שאף מנכ״ל אחר לא יביא? א', אימפקטים של שקיפות, כלומר אני אשכרה מבין כמשקיע או כהרבה אנשים אחרים שחושבים להשקיע מה יקרה בחברה. ב', אימפקטים של רגולציה, אני כמדינה יכול להבין לאן הרוח נושבת, מה הולך לקרות פה ולהתעדכן בהתאם, משהו שלא קורה כשאני מביא מישהו שהוא חסר שם. ג', אקאונטביליות, שימו לב, האנשים האלה אפריורית יודעים שהם יאלצו להגיב לכל דבר, הם יודעים שהם יעברו סקרוטני ציבורי על כל החלטה שלהם, ולכן מראש הם חושבים יותר על ההחלטות שהם עושים. קייס אחרון על חדשנות. מה אנחנו אומרים לכם פה? שני דברים.
א', אנחנו טוענים שבסופו של דבר, אנשים עם יותר חזון, אנשים שהם יותר סטארט-אפיסטים, כמו שאנחנו שומעים מהם, אנשים שלוקחים יותר סיכונים, הם אנשים שירחו על פרויקטים גדולים יותר, פרויקטים כמו מטא, פרויקטים כמו אינטרנט בכל אפריקה, הם אנשים שגם ישכנעו את הדירקטוריון שלהם לא למשוך כספים במשך שנים, רק כדי שהם יוכלו להשקיע בפרויקטים האלה, וזה קריטי, כי אנחנו צריכים לפתח את החדשנות הזאת ואת הטכנולוגיה הזאת על הגב של מישהו, ואנחנו חושבים שזה טוב שאנחנו מפתחים אותה ככה, אבל בית גם, בגלל שהאנשים האלה הם כל כך מוערצים, בגלל שהאנשים האלה גם מדברים עליהם וסוקרים אותם וכולי, הם גם מקדמים רצון ליזמות. כלומר, בין אם זה פיזית על ידי פרויקטים שהם מממנים ליזמות וקייטנות והנאה ערף ועוד סטארט-אפים קטנים, או בין אם זה פשוט על ידי הרוח של התקופה שהם יוצרים. כי אם אנחנו בעד שכל מנכ״ל כזה יתחלף אחרי מאוד קצת זמן ולא יישאר בכותרות ולא יהיה מפורסם, אז אנחנו מאבדים מהעניין הזה, מהלך הרוח התקופתי הזה של אני רוצה להיות כמו, אני רוצה להיות אילון מאסק הבא, אני רוצה להיות בזוס הבא ולהקים משהו חדש, ואז החדשנות והפיתוחים הטכנולוגיים של כולנו נפגעים, ובגלל זה אנחנו שמחים מאוד להתנגד. אנשים לא יבקרו אותה בגלל שיש את השם של המנכ״ל. אני חושב שזה מאוד נכון. הנקודה שלי הולכת להיות למה התפיסה הציבורית של המנכ״ל הופכת אותו וחלקים מהחברה לחסינים לביקורת בצורה שגם לא מאפשרת להיפטר ממנו כשצריך וגם לא מאפשרת להיפטר מהרעיונות הזוועתיים שלו כשצריך, שזה עולה לנו בכסף, במוצרים פחות טובים ובעיקר בהרבה אנשים בחברה שמפוטרים. לפני זה אני אדבר על האם הם ינהלו בצורה טובה יותר, ואני אתחיל ככה עוד לפני זה בכמה נקודות של ריבת על ישיר למה שאנאמר. אחת היא פותחת הנאום שלה הוא יכול פשוט להישאר בתור CTO או איזה מנהל יותר, וזה גם בצד רוב בדיבייט. א', אנחנו מדברים פה על הנורמה והנרטיב, כן? זאת אומרת, האם ביל גייטס או סטיב ג'ובס או האנשים האלה נשארו בתור CTO או בתור מנהל מוצר? אני חושב שלפחות במקרים שהם משמעותיים בדיבייט הזה, זאת אומרת, המקרים שאנחנו מכירים של חברות הגדולות עם מפעיל ציבורי גבוה, זה לא המצב. אבל שתיים, למה זה לא קורה? כי זה משפיל, כן? אני נתפס בתור האבא של המוצר הזה, הייתי שם מההתחלה, הרעיון הוא שלי, הכסף הוא שלי, למה שאני מוכן על הדימושן הזה? כאילו, אנשים שמדברת עליהם פשוט לא נשארים בחברה הזאת, ואנחנו חושבים שזה דבר טוב. שתיים אומרים, תראו, זה אמרתי כבר, אוקיי. שטיין אומרת, תראו, יש לי אקאונטביליות בתור הבן אדם שעובד בה, יש לי אקאונטביליות בתור המייסד שישר, כי זה השם שלי של החברה, כי מכירים אותי. אנחנו מסכימים במידה מסוימת, אנחנו פשוט לא מבינים למה אין מספיק אקאונטביליות למנכ״ל של חברה מסחרית ענקית, שנשאר גם אם הוא נבחר על ידי הדירקטוריון. כאילו רבה, אם מפטרים אותו, זה מלא כסף, אם הוא עושה נזק, זה נורא לציבי שלו, כאילו אפילו אם זה לא בפרופיל ציבורי גבוה, בציבור זה בפרופיל גבוה, בכל מי שנמצא בעולם העסקי, whatsoever, כן, ואין דבר יותר טוב מזה שאני בן אדם שהגיע לחברה טובה בתור מנכ״ל, והפך אותה לחברה מצוינת. אז הסיכוי שלי להרוויח מלא כסף בתפקיד הזה בעתיד, לצבור סטריטלט, להפוך להיות סלבריטאי כמו המייסדים האלה בעתיד, הוא הרבה יותר גבוה כשאני עושה את העבודה שלי
לא רק הבעיה מוצלת, ולכן אנחנו לא מבינים למה הקונטביליות היא בעיה. בואו נדבר על האם הם ינהלו בצורה טובה, כי אני חושב שקיבלנו תשובות מאוד חלקיות לקייס שבאנו לכם. אחד אומר לכם, תראו, זה פשוט סקילסט שלא קיים. צריך לעבוד מול דירקטוריון, לעבוד רווחים, לא לעבוד לבד, לעזור ביועצים וכל הדברים האלה. והוא מסביר לכם למה הדברים האלה דורשים ניסיון הדרגתי, דורשים להיות מספר רב של שנים בדרגים שונים בתוך החברה או בתוך החברות שונות ובתפקידי ניהול שונים. העניין הוא שכשאתה המייסד זה בא בבום. הרבה פעמים זה חברות שמתחילות בתור סטארט-אפ טכנולוגי ומתפוצצות בענק, כן? ולכן אתה צריך לקפוץ מי להיות ברמה של ראש צוות, ישר אלה לנהל חברה ששווה בהרבה מקרים מאות מיליוני דולרים ואפילו מיליארדים. אתה לא עובד את התהליך הזה שהוא קריטי, כן? אתה לא מטפס, אתה לא רואה חברות עובדות באופן כללי. אנחנו לא מקבלים תשובה לזה, מקבלים פשוט אסר של מענה שלא הסברנו איך הדברים האלה חשובים. אבל בואו תסביר למה הדברים האלה חשובים. מה עוד אנחנו מקבלים? אומרים לנו, תראו, אבל הדברים האלה קיימים גם אצל המנכ״ל המייסד, כי יש לו ניסיון. הוא מכיר את החברה inside and out. אנחנו אומרים שזה פשוט לא מספיק השוואתי. למה? כי גם בצד שלנו הוא סביר להכיר את החברה inside and out. מנכ״ל לא צריך להכיר מה כתוב בכל שורת קוד בתוך המוצר שלו. להפך, אם הוא חושב שהוא מבין את זה, זה יכול לגרום למיקרו-מנג'מנט, וזה שהוא חושב שהוא יודע יותר טוב מכל אחד העובדים, מכל אחד מהמקומות האחרים. אבל אם יש מנכ״ל שמגיע מהדירקטוריון, אז כמובן שהדירקטוריון לא טיפש ורוצה שהוא יעשה את העבודה שלו, ולכן הוא סביר לעבור תהליך חפופה ארוך, כן, הוא סביר להיות בחברה למשך הרבה זמן, ללמוד את הדברים, ללמוד איך הדברים שכן קריטים לא לעבודה כמנכ״ל נמצאים. ולכן הסבירות שהוא ידע, שוב, הוא לא צריך לדעת כל פרט ופרט חברה, אבל ידע מספיק טוב כדי לקבל את ההחלטות החכמות והנכונות של הדברים האלה, היא הרבה יותר נכונה. קומפרטיבית, כשאני המנכ״ל המייסד, הרבה יותר קשה ללמוד את הסקיל של לנהל, בגלל שלנהל זה סקילסט שהרבה פעמים לומדים אותו חיים שלמים, הוא נמשך הרבה זמן, זה סט שלם של people skills ויכולת לעבוד מול גורמים בכל מיני מקומות ולתעדף ולהיות רע הרבה פעמים ולחשוב על השורה התחתונה וכל וכל, חושב שזה דברים שאי אפשר ללמוד פשוט. שתיים, בואו נדבר איתכם על התקבלות. הוא אומר לכם שקשה לוותר על חלקים במוצר ובחברה, כי זה הבאים שלך, כי אתה רגיל לצורת עבודה מסוימת, כן? צריך מישהו שיהיה מסוגל להסתכל מבחוץ ולהגיד, הדיוויז'ן הזה, גם אם הוא היה טוב בתחילת העבודה של החברה, עכשיו הוא לא רווחי יותר. ואם אנחנו משאירים אותו, זה יעלה לנו בהרבה אנשים שיפוטרו, והרבה כסף שמתבזבז לציבור שאחראי על החברה הזאת. עונים לנו, אבל זה הבייבי שלו, הוא לא יצא שיקרה דברים רעים לבייבי שלו. אוקיי, אחד, זה פשוט מניח רציונליות מוחלטת, כאילו זה מניח שברמת המגדת עתידות יודע להסתכל 10 שנים קדימה ולהגיד, אם אני אשמור את הדיוויז'ן הזה, אז החברה הזאת, אז הדיוויז'ן הזה יתפרק לחלוטין, זה יעלה לנו מלא כסף. זה לא עובד ככה, אנחנו אומרים שהרבה פעמים הייחוד של מנהלים בכירים זה שהם צריכים בתנאים של יחסית אי ודאות לקבל החלטות מורכבות שהולכות לעתיד, כן? יש בזה הרבה אי ודאות ובהרבה מקרים השיקול המכריע הוא לא בהכרח רציונלי, במיוחד כשזה הבייבי שלי, כן? יש יועצים שזורקים עליי קונפליקטינג תחזיות של איך הדבר הזה הולך לקרות, ומה שאני זוכר זה שהמוצר הזה הוא מאוד חשוב לי ברמה הרגשית, אני כתבתי את הקוד שלו, כן? ואני לא מוכן להקשיב ליועץ שאומר לי שכדאי להיפטר ממנו, כן? המנהל הזוטר הזה היה חבר שלי כשהקמנו את החברה, אז אני לא מוכן לפטר אותו, למרות שיכול להיות שהוא עושה עבודה מזעזעת בתפקיד שלו והעובדים שלו לא מרוצים. כן, אנחנו רואים שפשוט הדבר הזה הוא לא נכון. שלוש, זה נכון על אחוזים גבוהים בחברה ואיך זה מוביל להשתלטלות. לא קיבלנו שום תשובה על זה, ולכן כנראה שלא פחות חושבים שזה נכון. לפני שאני אמשיך, אני אקח לכם מה עוד שניים. אוקיי, למה אתם חושבים שקרנות הון סיכון אמריקאיות הפסיקו להחליף פאונדרים בראונד בי וסי ולהבלב את המוגר אחרי? ומה אתם חושבים שההבדל בין זה לבין הנפקה? זה לא נשמע כמו הרחבה כמו סבבה, זה נשמע כמו נתון אמפירי שאני לא יודע אם הוא נכון. נשמע לנו שברוב המקרים אנחנו נותנים סיבות למה סביר שהאנשים האלה יהיו מנהלים גבוהים. בהצלחה עם זה. אוקיי, בואו נדבר על למה אנחנו חסינים לביקורת. תקשיבו, האנשים, כמו שאמרתי בתחילת הנאום, שרלוונטיים לדיבייט הזה, כאילו ההשפעה הכי גדולה, זה באמת המנכ"לים הענקיים, כן? ביל גייטס, בזוס, סטיב ג'ובס, השאר כנראה פשוט לא נשארים בחברה, או שהחברה היא לא מספיק גדולה כדי שיהיה לנו אכפת. מה זה אומר לגבי האנשים האלה? אחד, עושים להם אידוליזציה מטורפת מבחוץ. הם הפנים של החברה. כל המצגות, המוצרים החדשים שמוצגים, טישרטים, סרטים, כאילו סטיב ג'ובס עשו עליו איזה 5 סרטים, וחלק מהמנכ"לים גם עושים עליהם סרטים דוקומנטריים בזמן של החברה. הם נתפסים כאלים, כגאוני על, שעל גבם נבנה הרעיון הגדול. החברה, בהרבה מקרים הם צוקים, החברה מרוויחה מזה שהוא נתפס כיציב, כי אנשים ממשיכים להשקיע, אבל העניין הוא שאובייקטיבית, החברה הזאת עושה עבודה לא שגורה, שלא טובה, לא עוזרת לאנשים, כן, הם נתפסים בתור איזה אמריקן דרים. למה זה מרוויח? א', קשה לבקר אותם מחוץ, ב', בהרבה מקרים יש להם שיגעון גדלות, כי השם שלהם כמו כל סלבריטאי על אחר שנמצא בעולם, השם שלהם מופץ כל כך הרבה וכל כך הרבה אומרים עליהם שהם אלים, שמתחילים להאמין בזה בעצמם. זה מוביל לזה ששתיים, קשה לבקר להם בחוץ, כן? כי לבקר אותם מעבר לזה שהם מתת הער, זה נחשב לבקר את הערכים של החברה, כי הם הפנים של החברה. זה אומר שכשהם באים עם רעיונות הזיה, אז ליועצים שלהם ולעובדים הדותרים שלהם, מאוד קשה לבקר אותם ולהגיד, הדיוויז'ן הזה הוא רעיון רע, ואילון מאסק אולי לא כדאי שנשקיע מיליארדי דולרים בזה שהחברה תעבור לחלל. זה שיש להם יועצים, זה נחמד, אבל א', בניגוד לפוליטיקאים שנתפסים
ככזה אנשי ציבור, הם גם אנשים שנתפסים כסופר מקצועיים, בגלל שהם הקימו את החברה בעצמם, וכאמור זה לא באמת נכון, כי הם לא טובים ספציפית בלהיות מנכ"לים, אבל בטח, יש להם את היכולת לפטר אותך, בניגוד לאנשים אחרים מיוצאים כמו פוליטיקאים. זה אומר שיש כאילו collective action problem שמאוד קשה לבקר אותם, כי כולם מפחדים שהם יפטרו אותם ספציפית. מה עכשיו שזה? כל החלטה בחברות בסדר גודל הזה היא קריטית, זה מיליארדי דולרים שמתבזבזים, זה המון עובדים שמפוטרים. אבל שתיים, כל שאר הדרגים מוקפאים, כי אם אני עובד בחברה שאני לא באמת מאמין שאפשר לעשות בה שינוי אמיתי, אז הסיכוי שאני אדחוף את העובדים שלי, שאני אעשה עבודה טובה בעצמי בתור מנהל מותר, היא הרבה יותר נמוכה. מכל הסיבות האלה, כל הזמן. הולכים לשנות את הכיוון שהם צריכים
כן, אותו בית ספר, אותה חשיבה, אותה ראייה מיקרו-כלכלית. לעומת זאת, היזמים, יש להם משהו שהוא מיוחד, כן? כלומר, עצם העובדה שהם הגיעו להיות יזמים ששינו כל כך את העולם, זה אופה אומר שיש להם תכונות ייחודיות, ואנחנו חושבים שהתכונות הייחודיות האלה טוב שיבואו וישמרו, ואנחנו דווקא רוצים אותם. עכשיו, אז בעצם, אני אדבר אחרי זה על עוד על התרבות הסטארט-אפ, אבל אני רוצה להתייחס לעניין הזה של מתי בפעם האחרונה שמעת על טים קוק והביקורת על המנכ״ל וכן הלאה. אז אני חושבת שבעצם א', הם לא הבינו נכון את הקייס של אנה, במובן שאנה אומרת את הדבר ההפוך. המנכ״לים האלה, אמנם, הם זוכים להרבה קרדיט מהמשקיעים, כי הם וויסקיז, אבל הם גם נתונים להרבה יותר ביקורת מאשר מנכ״ל משמין. וא', שימו לב שגם דוגמאות הסרטים שלהם הם דוגמאות שהם לטובתנו. הסרט על מרק צוקרברג צייר אותו כנבל, כן? הציבור שנא אותו הרבה יותר אחרי שהיה את הסרט עליו. ואנחנו חושבים שבסופו של דבר הסרט על סטיב ג'ובס היה אחרי שהוא מת. אז במובן הזה, כן, יש ביקורת, אבל אנחנו טוענים שגם צריך להיות קומפרטיבי. על מנכ"לים משעממים אין ביקורת, כי הם אנשים שאנחנו לא יודעים מה הם עושים. הם לא פעילים בסושיאל מדיה, אין להם מעמד של רוקסטאר. אנחנו לא עוקבים אחרי דברים שקורים בחדרי חדרים, ורוב האנשים גם לא יודעים לקרוא את הדוחות הכספיים שאומרים שכל כך קשה לעשות. למה זה גורם? זה גורם בדיוק למצב שבו אין דיון ציבורי על הדברים שהחברות האלה עושות. אנחנו חושבים שהדיון הציבורי הזה הוא בדיוק הכרחי ליכולת שלנו לבוא ולבקר, בין אם זה את פרקטיקות ההעסקה וגיוס העובד, בין אם זה החזון האסטרטגי שהחברה לוקחת, האם נוסעים לחלל או האם נוסעים מכונית חשמלית, דברים שהם מאוד מאוד חשובים בשביל לייצר את הקשר הזה בין מה שהציבור באמת רוצה לבין פרקטיקה הניהולית שהחברה הזאת עושה והיכולת שלה לתת מענה לצרכים אמיתיים. אנחנו חושבים שגם זה מאפשר למדינה הרבה יותר להרגיש את הלחץ לעשות רגולציה כשצריך. הסיבה שהמדינה מתערבת בפייסבוק זה בגלל שצוקרברג תכנס כזה בן אדם מעצבן, והוא הפוסטר צ'אנט שאפשר לבוא, לשים אותו מול הסנאט ולהגיד, אוקיי, מה אתה עושה? ואם אתה לא עושה את זה, אנחנו בחקיקה נגרום לך לבוא לעשות. תכנס טים קוק, אבל מה הכי משמעים שראיתם חיים? אז למה שמישהו יקרא לו לבוא ולעשות את זה? זה לא דבר סביב. אז לפני שאני משכן לך. כמה מההצלחה של החברה באמת חושבת שתלוי על בן אדם אחד שנשאר או לא נשאר? אני חושבת שלפחות כל עוד המייסד לא פורש, הוא יכול לתרום יותר להצלחה. אני לא חייבת להראות שהוא תמיד פנומן, אלא שאנחנו לא מתנגדים לזה שהוא נשאר כי הוא יכול עוד לתת המון. אז בואו נדבר קצת על תרבות סטארט-אפ. אז נורא מנסים לצייר תרבות סטארט-אפ כדבר רע, אבל למעשה אנחנו חושבים בצד אופוזיציה שזו תרבות ניהולית שהיא מצוינת עבור הרבה חברות ואין מספיק ממנה. למה? אפשר לראות את זה בדוגמה של ווייז. מאז שווייז עברו לגוגל, ואגב במאמר המפורסם הזה, החברה פשוט שקעה. למה? כי בתאגיד יש מלא רד טייפ, צריך להעביר הכל, זה דרך הליגל וזה זה, ופה העובדים לא מוכנים לעבוד שעות נוספות, וזה מייצר חברה שהיא נורא איטית by default, כי יש כל כך הרבה מגבלות עליה וכל כך הרבה אנשים שצריכים לתת את האינפוט הקטן שלהם. אבל להבין, אם אתה בא מרקע של סטארט-אפ, אתה הרבה יותר רוצה לחתוך את ההיררכיות, הרבה יותר אתה רוצה להגיע עדיין לדדליינים מהירים, לא אכפת לך שאתה חברה של מיליונים, אתה רוצה להגיד למתכנתים, אתם לא שבוע נותנים לי את הגרסה החדשה, ולא אוקיי, אז צריך לנו לחכה קצת. אנחנו חושבים שזה בדיוק מסוג הדברים שדווקא יכולים לבוא ולעזור, וזה מסוג הדברים שדווקא מונעים את ההתקבות, כי כל העניין בתרבות הסטארט-אפ זה וואו, איזה אנשים נהדרים יש, אני רק אביא את האנשים, לא תהיה היררכיה והכל יהיה טוב. מה שבא ואומר שדווקא כאן יש אינפוט ייחודי למול כל היועצים, כל המקנזי, כל הדירקטוריון שמוביל לתוצאה טובה יותר. אנחנו שמחים פעם אני רוצה לספר לכם משהו אישי. לי יש
גם מניות במייקרוסופט של סאטיה נדלה, וגם מניות בשוקולד פנדה של דניאל ברקת, ואני הרבה יותר מעדיף את מייקרוסופט שהחליפו את המנכ״ל מאשר את שוקולד פנדה. כבר על זה אני חושב שצד ממשלות נמצאות בדן הרבה יותר משמעותי בדיבייט. אבל אני אגיד לכם כמה דברים. אחד, אני אסביר לכם מה חשוב יותר בדיבייט, אני אסביר לכם למה השארת המנכ״ל פוגעת בכל שדרת הניהול של הסטארט-אפ, ספציפית אחרי ההנפקה. ושתיים, אני אסביר לכם, אני קצת אפתור את הסבתוך של בית ראשון, אני אדבר על מה באמת, מה רמת הסיכון שאנחנו רוצים שחברה מונפקת ייקח, ולמה לפי בית ראשון אנחנו דווקא צריכים להעדיף מנכ״ל חיצוני. אבל קודם בוא נדבר על הצלחה של חברה, כן? מנכ״לים, הם אמנם עושים עליהם סרטים, כותבים עליהם ספרים, הם באמת עושים המון המון דברים, אבל הם חלק קטן בחברה של מאות אנשים, עם אנשים שאחראים למשכורות ולפיתוח עצמו ולטכנולוגיה ולמכירות ולקסטומר סקסס. מנכ״ל אמנם לא נוגע בכל הדברים האלה, הוא סוג של מנצח שבאמת יש לו תפקיד גדול, אבל אם הרבה מהטאלנט למטה הולך ונאבד, החברה לא יכולה להצליח. עכשיו אני רוצה לספר לכם על הנפקות, מאחר ואני בהייטק, יש לי קצת מידע על מניות. מה קורה בכמה שנים שאחרי ההנפקה? מה שקורה לפני זה שכל העובדים שהצטרפו כשהחברה הייתה פרטית, מקבלים מניות, מקבלים אופציות שהם לא יכולים למכור, וכל האינטרס שלהם של החברה תגדל ותגדל ותגדל, כדי שביום של ההנפקה, יותר נכון כבר כמה שנים אחרי כי זה יוצא מדורג, הם יוכלו למכור את הכל ולהיות מיליונרים ולעשות את המכה. אבל זה המחלה של חברות מונפקות. למה? כי ברגע שבן אדם כזה מקבל את כל עד הרגע שהוא יכול למכור את המניות שלו, הוא הדבר הכי טוב שהוא יכול לעשות עם כל רגע ביום שלו, זה לשים אותו בחברה ולהשקיע בה שהיא תשתפר. אבל ברגע שהוא מקבל את המניות, גם אם הוא מקבל עוד חבילה, זה לעולם לא יהיה באותו סדר גודל. עכשיו כשאתם חברה קטנה, אתם מקבלים הרבה מניות, הם משוות פי 100. כשמקבלים את זה במייקרוסופט, הם החברות יהיו מדברות פי 1.5 עוד 3 שנים. זה לכן, אנחנו רואים שבהרבה חברות כאלה, הרבה מהסדרה הניהולית, הרבה מהאנשים שקיבלו הרבה מהאופציות שהיו שם מההתחלה, שדנו את כל המערכות, עוזבים את החברה. זה למה יש לנו מחלה של חברות אחרי ההנפקה, זה הסכנה הכי גדולה. עכשיו, מה קורה כשיש לנו מנכ״ל מייסד? שימו לב, בואו נתחיל דברים שאמרו פה בבית ראשון. הבן אדם הזה, הוא, קודם כל, הוא לוקח הרבה מהגלורי. אנחנו שומעים את השם שלו בכל מקום, גם בתוך החברה, גם המייסדים, גם המשקיעים רואים אותו, גם האנשים בחוץ. כל פעם שהחברה הזו מצליחה, זה נתפס בזכותו. כל פעם שאנחנו מסתכלים על מי הטאלנט של החברה, אנחנו רואים אותו, לוקח הרבה מהבאז. מה קורה לי כשאני עכשיו סמנכ"ל ביטוח בחברה הזו? קודם כל אני מרגיש שכנראה לעולם, אני לא אוכל להתקדם למנכ״ל בחברה הזאת, כי פשוט הבן אדם הזה הוא אגדי, איך אני אעזור אותו? שתיים, אני פשוט מרגיש שהרבה מהקרדיט בתוך החברה, כששואלים מי, מחוץ לחברה, כשמדברים עליה, לא מגיע אליי, אפילו את השם של טים קוק, למרות שהוא עשה באמת הרבה הרבה יותר כסף לאפל מאשר ושלום שפלו, בתוך ארגון אני פשוט מרגיש שהכל צריך, בטח אם ניקח את המקרה של הפאוור סופר טק, מה שהם אמרו, הרבה מההחלטות שלי ומהשינויים הגדולים שלי, כולם חייבים לעבור דרך קודקוד אחד משמעותי, שיש לו כוח והוא מכיר הכל והכל צריך לעבור דרכו. אני מרגיש שהאוטונומיה שלי נמחקת, וכשאני שואל את עצמי איפה אני אהיה בחברה הזו שיש לי בעתיד, שאני יכול להשפיע אותם ומכיר, או בסטארט-אפ אחר שבו אני יכול לעשות את המסע ולקבל הרבה יותר אופציות, הרבה יותר אנשים בוחרים לעזוב. בשלב הזה אפילו אם המנכ״ל יותר טוב. אתם יודעים מה? בואו נדבר כמה הוא יהיה יותר טוב. אפילו אם המנכ״ל יהיה יותר טוב, כשכל האנשים תחתיו, אלה עם הידע, אלה שהיו שם כשהחברה קמה, אלה שיש להם את הפאשן, אלה שיש להם הרבה מניות, כשאנשים האלה עוזבים, אז זה מקום שהחברה לאט לאט גוססת, שקשה לה לחדש, שקשה לה להצליח, שקשה לה לגדול. כן, מייקל, הרחבה. כן, אוקיי. הטענה שלנו אומרת שהיום הנפקה היא פשוט עוד שלב בדרך הסטארט-אפים והיא לא הסוף. ובדיוק כמו בראונד B אנחנו צריכים, אם מנכ״ל היה... סבבה, תודה. אני מסכים, חברות, יש הרבה חברות שגם אחרי ההנפקה הן רוצות עדיין לצמוח ולאו דווקא לחלק דיבידנדים. בלה בלה בלה. מה שאני מסביר לכם זה בדיוק מה קורה אחרי ההנפקה. כל האנשים במניות יכולים ללכת. החברה אחרי ההנפקה לעולם לא תגדל באותו קצב לפני, ואנשים האלה חייבים להרגיש שהם שייכות, חייבים להרגיש שיש להם קרדיט, חייבים להרגיש שהם יכולים להתקדם ולהיות מנכ״לים בתוך החברה, חייבים להרגיש שיש להם הרבה אוטונומיה, כי כבר אין קודקוד אחד שמחליט הכל, אלא בכל מחלקה, אני הבן אדם הכי בכיר ואני החברתי היה פה, כי הראש הקודם עזר, אנחנו חושבים שזה קורה רק בעולם שלנו, וספציפית את החיים פקה, וזה הבדל בין בילי וכל הקשקושים האלה. אבל דבר שני, כן, מה הייתי לשמוע? שתיים, תקף עוד יותר למנכ״ל מקצועי שאין לו שם ואין לו בייבי, אלא רק מניות, שגם הוא קבל. סבבה, תודה. הבן אדם המקצועי הזה, מה קורה? יש מעט מאוד, המנכ״ל הזה בדרך כלל מקבל כמות מאוד מאוד גדולה של מניות בתמורה כדי לנהל את זה. אתה לא יכול לעשות את זה ל-30 אנשים, בטח לא בסדר גודל הזה, כן? אגב, הרבה מהאנשים האלה הם לא אנשים שרוצים להיות בסטארט-אפ שיהיה מוכפע
מוגבל לפי 30, האנשים האלה שבאים לנהל חברה שהיא כבר גדולה, הם מדוג האנשים שלא יבחרו ללכת לסטארט, זה למה אנחנו לוקחים אותם, זה המקצועיות שלה, זה סוג העבודה שהם אוהבים. אז הם לא, כאילו, הרבה פעמים אנשים לזה, אנשים שלא מפתה אותם ללכת לסטארט-אפ, אלה שאנחנו מביאים מבחוץ כשהחברה כבר גדולה, לעומת אנשים שהגיעו לחברה כשהיא את הסטארט-אפ, ולהם יש את הפיצוי הסיכון ללכת. הדבר שאני לא מדבר על מה קורה פה בבית ראשון, כי בעצם, כן, ממחת אומרים לנו שהמנכ״ל הקיים הוא מאוד יצירתי, הוא מאוד חכם, הוא עושה רוב אחת, הוא מאוד חכם, הוא יצירתי, צריך אותו, כולם סומכים עליו, יש לו את הקרדיט לעשות חדשנות ולבנות חברים חדשים ולגדול. רוב אחת, ממחת, אתה מבין כאן, ממחת אומרים, זה יותר מדי כוח, כן, אי אפשר לבקר אותו, הוא כבר נאדם שעושה החלטות רעות, אנחנו לא יכולים לעצור אותו. או עדיף לנו הבן אדם אחר שיהיה יותר סולידי ויקבל החלטות קטנות מאשר מישהו שעושה החלטות רעות. עכשיו, מה זה בעצם אומר? אם נסכם את זה באמת, זה אומר איזה סוג חברה אנחנו רוצים. האם אנחנו רוצים חברה עם יותר סיכון, או חברה כמו שעוד שתיים הולכים לדבר עליה, חברה שרוצה עוד לגדול ועדיין להפסיד הרבה זמן כדי לצמוח בעתיד, או שאנחנו רוצים חברה שיותר סולידית, שאומרת בוא ניקח מה שיש לנו ונבצר אותו, בלי אולי חדשנות אינסופית, אבל יותר רצינות. אנחנו חושבים שספציפית אחרי ההנפקה, כשהחברה הזאת מגיעה לכל תיקי הפנסיה של כולכם, כי היא מגיעה ל-S&P 500 וכולכם קונים אותה אוטומטית, כשהיא מגיעה לכל תיקי ההשקעות של רוב האנשים, כשהיא הופכת להיות חברה שמשפיעה על החיים של אחד אחד, זו חברה שאנחנו לא רוצים את הטלטלה הענוקה הזו, שאנחנו לא רוצים שתיקח סיכונים אדירים ואולי תיפול. אנחנו בסדר עם זה שהתמיכה שלה תהיה יותר נמוכה, אם היא תהיה יותר יציבה. וזה קורה, לא צריך את המנכ״ל הכי חדשני והכי מציג והכי גדול, אנחנו צריכים את המנכ״ל שדווקא ידאוג שהכל יהיה שמור ויציב, עם האנשים שנשארים בחברה ומרגישים שיש להם לאן להתקדם ונמצאים שם. מה זה אומר? זה אומר שכשאנחנו שואלים איזה סוג מנכ״ל עדיף לנו, כי ברור שלכל הדרך יתרונות וחסרונות, אחרי ההנפקה, כשהמחיר של טעות של החברה הוא כל כך גדול, אנחנו דווקא מעדיפים את המנכ״לים היציבים, את האלה עם הביקורת ואת האלה זה, מאשר את האחרים. אראה לכם למה, מה מיוחד ספציפית אחרי ההנפקה, גם בהקשר הסיכון לחברה וגם בהקשר השפעה על החברה, ולמה אנחנו רוצים פחות סיכון וטלטלות, ואראה לכם למה דווקא בצד השני עדיף לנו מנכ״לים מבחוץ, שגם אם הם פחות חדשניים, הם יותר יציבים. מכל הסיבות האלה, בבקשה. שאתחיל? פאנל, בעולם של ממשלות, כשאמזון הונפקה בתור חנות ספרים, הייתה הופכת להיות חנות ספרים ממש טובה תפעולית. כשאפל היומן הנפיקה, כשהיא רק מוכרת מק ל-0.2 מהאוכלוסייה, היה את הטים קוק של תקופתו, שרק היה מביא את אותם דברים לאותם אנשים, באופן ממש ממש יעיל, אבל נשאר באותה נישה. הבעיה שאנחנו מנסים לשאול את POI, וממשלות לא מבינות, זה שהנפקה, כשאנשים חושבים בחדר ההנפקה, אנחנו חושבים על אקזיט, על הסוף של התהליך, אבל האמת היא שמה שמייסדים חושבים עליו זה סוף סוף אפשר להתחיל. כי השלב שבו מחברות מנפיקות זה לא סוף התהליך החדשני שלהם, אלא נקודה מאוד מוקדמת בדרך. והוויכוח בין ממחת לאופ אחת, חשוב להבין, הוא לא ויכוח של איזה מנכ״ל יותר טוב, אלא מתי צריך כל סקילסט, אוקיי? ברור שיש שלבים בחיי החברה שבהם ממחת צודקת, צריך את הבירוקרט האפורי שיודע לנהל דברים ממש ממש טוב, צריך את טים קוק. טים קוק היום באפל הוא פנטסטי. טים קוק שהעיפו את ג'ובס והביאו את סקלזי במקומו היה אסון. הטענה שלנו אומרת שבשלבים הראשונים החשבה מונפקת היא עדיין ב... טראג'קטורי ישיר לחזון המקורי שהמייסד רצה להביא, היא עדיין צריכה לאתגר את ההנחות יסוד של השיח, היא עדיין צריכה להמשיך ולייצר את החדשנות שלה, ולכן היחיד שיכול לעשות את זה בצורה טובה, ברוב המקרים, זה המייסד, ולכן אנחנו צריכים אותו שם. אוקיי, נקודה אחת של ריבטל לסיפור, למה שאנחנו שומעים מימים 2, שאומר לנו, תראו, חשוב הסדרה של אנשים מתחת, והם הולכים לעזור. שתי נקודות של ריבטל. אחד, שימו לב שנקודת הכסף, שעכשיו יש לנו הרבה כסף, היא סימטרית בדיבייט, בשני המקרים כבר הרוויחו מהנפקה שלהם. השאלה, מה קורה לאנשים שכבר יש להם כסף, מה משאיר אותם בתוך חברה? והתשובה לזה פאנל מגובה בעשרות מחקרים. חזון ורצון להגיע למטרות שאפתניות, שספוילר, בגלל הם הצטרפו לחברות האלה מלכתחילה, כי הם היו יכולים להרוויח יותר בקורפורייט. זאת אומרת, אנחנו חושבים שבדיוק העובדה שהם אחרי אותו מנכ״ל שהולך להביא אותם למטרה הזאת בסוף, זה מה שישאיר אותם גם במשברים ובקושי שיבוא אחרי ההנפקה. זה אחד.
שתיים, חוסר יכולת להתקדם. חשוב להבין שזה פשוט ממש סימטרי, לאור הפנים של מם אחד שבו נביא מנכ"ל מקצועי מבחוץ שיודע את העבודה. לא, הם לא יקדמו את ה-CTO, כי הוא חדש עוד יותר גרוע מהמנכ"ל, כי הוא גם לא בכיר וגם כאילו בסטארט-אפ. אז גם בעולם הזה יביאו סדרה ניהולית שהיא עוד יותר מנותקת, היא עוד יותר מרוחקת, יגרמו להם עוד יותר לעזוב. על הפרמטר הזה אתם בוודאות מפסידים את הדבייט. בואו נעבור לנקודה עצמה. אז מה שאנחנו אומרים בסופו של דבר, כמו שאמרתי בפריימינג, השאלה היא שאלה של טיימינג ואיפה אנחנו נמצאים ומה שאפשר לקרוא לו התהליך הדיפוזי של חדשנות שחברות צריכות לעשות. כי מה שאנחנו יודעים, שחברה מתחילה את חייה כשהיא מגיעה לעולם עם רעיון חדשני וקשה שרוב העולם לא מבין. היא מגייסת כסף, מגייסת משאבים ומנסה לעשות דבר הזה כאילו בסביבה מאוד קשה. ואז יש לנו השאלה מה קורה אחרי ההנפקה. אז אנחנו רואים כמה דברים מאוד משמעותיים ולמה חושבים שבשלב הזה למייסד יש את הכלים המשמעותיים. אחד מהחושבים, ההנפקה היא שלב אחד בגיימפלן מתוכנן. זאת אומרת, כשג'ף בזוס לקח את אמזון פאבליק, הוא ידע שהוא רוצה לעשות יותר מחנות ספרים, הוא צריך משאבים משמעותיים לזה. הוא כבר חשב על העובדה שהוא הולך לקנות חברות כמו זאפוס, כמו הולפוז, כמו לא יודע מה, זאת אומרת, לא משנה חברה ספציפית, אבל הוא כבר דמיין את הדבר הזה שהם הולכים להיות ה-Everything Store, והוא צריך הרבה משאבים ואורך רוח מאוד מאוד משמעותי לדבר הזה. אנחנו חושבים שהדבר הזה הוא כאילו, העובדה שאתה ממשיך מהלך שתכננת מראש, היא לא סייד אפקט, כאילו זה חלק משמעותי מעובדה שגייסת מראש אנשים שאתה חושב שיהיו מתאימים לתפקיד הזה, סיפרת למשקיעים שלך לאורך זמן ארוך שזה מה שאתה הולך לעשות עם החברה, רתמת את כל התשומת לב וכל המשאבים לדבר הזה שלא הולך לקרות, ואם תביא מישהו מבחוץ לבצע את זה, אז עוד פעם, הוא בוודאות יתפעל את הדבר הזה נהדר, אבל הוא לא יצליח להמשיך ולחשוב על, על, על הרעיון הבא שצריך. שתיים אנחנו חושבים שלמייסדים מביאים ומבינים הבנה עמוקה של מה השינויים שצריכים לקרות בשוק. זאת אומרת, מה leap of faith שהעולם כרגע לא מבין ואנשים צריכים להבין כדי שהשינוי יאומץ. כלומר, חושבים שכאילו, עוד פעם, בשלב שבו אמזון הונפקה, אין אונליין עדיין לא היה מה שהוא היום, והשווי של אמזון בשלב ההנפקה היה צריך, הוא הייתה צריך לעבור תקופה משמעותית שהשוק ימשיך ויאמץ את החדשנות הזאת ולהמשיך להילחם דרך זרם מאוד מאוד גדול של עולם שעדיין לא מבין את הדבר הזה. אנחנו חושבים שכאילו, עוד פעם, ברגע שאתה מביא לתוך הדבר הזה מישהו שהוא אופרייטר, אנחנו חושבים שהוא פשוט לא מסוגל להמשיך ולהילחם נגד משהו, כאילו הוא לא מסוגל להמשיך וליישם את השינוי המאוד מאוד עמוק והארוך הטווח הזה שצריך. כן. אופוזיציות פשוט מניחות שהמנכ״ל הבא לא יכול להביא חזון בשינוי אדיר. אנשי חזון לא חסרים, אלפים כאלה מביאים סטארט אפ כל חודש. המייסד שעוזב בדיוק המנכ״ל הבא של חברה אחרת שעדיין לא הונפקה, ואחרי זה למד עוד ואף עם חנכ״ל של חברה שהונפקה. אוקיי, ועדיין אנחנו רואים חדשנות קורית כמעט אך ורק בסטארט-אפים ובשווקים פרטיים דרך אנשים שמייצרים חזון, ולא דרך אלפי מנכ״לי IBM שהולכים בחברות ומתפעלים אותם כל הזמן. ולכן בוודאי שחדשנות זה הדבר שחסר בשוק והרכיב הקשה ביצירה של חברות, ולא היכולת לתפעל דברים. הרבה אנשים מסוגלים לתפעל דברים בצורה טובה, מעט יכולים לעשות את ה-leap of faith שצריך לעשות. שלוש, אנחנו אומרים, בגלל העובדה שמה שינוי שאתה מנסה לעשות הוא לא טריוויאלי ואף אחד לא מבין אותו, ואתה מנסה להילחם כל הזמן בתחנת רוח של משקיעים, עובדים, ספקים, לקוחות, שאין להם מושג לאן אתה רוצה להגיע ומה זה המטה הזה שאתה מקשקש עליה, שם צריך את החזון והיצירתי והכריזמטיות. עכשיו, אוף אחד מדברים על הכריזמטיות של המייסד, אבל לא בקונטקסט הנכון, כי העניין הוא זה לא לשכנע משקיעים או לשכנע עובדים, זה היכולת לעמוד מול זרם אדיר של כל אחד ואחד מהאנשים שאתה אמור לעבוד איתם, שחושבים שאתה מטומטם, שעושה הימור גרוע על הדבר הלא נכון, כי אם זה היה מובן מאליו, כולם היו עושים את זה ולא היית צריך חדשנות. כלומר, היכולת למצוא את הנקודות שהן לא מובנות מאליהן, לקחת סיכויים שאף אחד לא מבין להם נכונות, זה משהו שרק המייסד הכריזמטי ועתיר שחברה היה יכול לעשות. נקודה אחרונה, קומפרטיב למה אנחנו חושבים שיקרה בעולם ברגע שאנשים יעזבו את החברות שלהם. והתשובה היא שאנחנו חושבים שהמייסדים לא השתנו, הם עדיין נשארו אותם אנשים כריזמטיים ותאבי שליטה שלהם בתוך החברות, ולכן אנחנו חושבים שפשוט יותר סביר שהם ישאירו את החברות שלהם פרטיות בעולם שבו הנורמה היא שצריך לעזוב את החברה שלך ברגע שהיא מונפקת. למה זה רע? ארבע סיבות, שלוש סיבות. אחד, פחות בקרה ושליטה של קופורט, של קופורט גוונס, מנגנונים שבדיוק עוזרים לה לא לעשות דברים מאוד מאוד מוזרים, מאוד מאוד גמורים, ולמשמע אותם, לפחות בגבולות גזרה הכי קיצוניים של מה שהחברה תעשה. שתיים, פחות בנפיט, סליחה,
פחות משאבים להצלחה, זאת אומרת, היכולת שלה לרתום ולעשות את השינוי הגדול שהיא באמת צריכה, צריך הרבה מאוד כסף, הכסף הזה זמין בעיקר בשוק הציבורי, כשחברות לא ירצו לקחת ללכת לשוק הציבורי, משארו פרטיות קטנות יותר, ופחות יוכלו לעשות את השינויים שהם באמת רוצים לעשות. ושלוש, פשוט פשוט בנפיט לציבור, אנחנו חושבים שהחברות האלה טובות, מצליחות לאורך זמן, כדי שכל הציבור ייהנה ממנו דרך הפנסיות שלו, ולא רק קבוצת משקיעים קטנה שיש את היכולת להגיע לעסקאות האלה בשלב מוקדם. ולכן אנחנו אומרים, קודם כל, בשלב שבו חברה מנפיקה, באמת עדיין צריך להיות יזם, בשלב האחר אין לנו בעיה, ודבר שני, אנחנו פשוט מעדיפים אותם ציבוריות, ולכן עדיף שהנורמה הזאת לא תשתרש. חדשנות, ג'ף בזוס, ענן, הן לא מדברות על כל היוזמות ששרפו מיליארדים מהכספי פנסיה שלנו ושלכם, ויש פה שאלה של האם זה היה שווה את זה, ומה המקרה הסביר, האם המקרה הסביר זה חדשנות שעוזרת לנו, או חדשנות שמורידה את הכספי פנסיה שלנו לפח. בואו נעשה קצת אינגיימנט מהדובר הקודם. א', הוא אומר לנו שהמושן, הוא אומר, מיד אחרי הנפקה זה עדיין לא עוזר. שימו לב שהמושן אומר, זמן מסוים אחרי ההנפקה, אנחנו יכולים לעשות את המעבר בצורה הדרגתית, אז אנחנו לא חושבים שזה קורה מיד אחרי ההנפקה לפי הניסוח שהייתי בעצמו בחר. אבל מעבר לזה, הוא אומר, כל החזון משתדל ברגע שהמייסד הולך. שימו לב כמה דברים. א', מנכ״ל, אני מבין שהאופוזיציה רוצים לדבר איתם מנכ״לים, אבל יש גבול כמה אתם יכולים להבין שהם טיפשים. אם מה שהוביל את החברה להצלחה, זה הניהול של החזון שלה. זה העובדה שהם הביאו משהו חדש. אנחנו חושבים שגם מישהו שהוא חס וחלילה ממקינזי, או חס וחלילה ממנהל עסקים, יכול להבין את זה כמו שהבן אדם פשוט יכול להבין את זה. אולי יצריך את הגרון שיחשוב על הרעיון הטכנולוגי, הרעיון שיחשוב על הרעיון השיווקי, אבל ברגע שזה כבר חברה שהיא מונפקת ויש לה רווחים, גם סתם מנכ״ל ממקינזי יכול להבין את זה. דבר נוסף, שימו לב שהדירקטוריון בוחר את המנכ״ל, לא סביר שנבחרו מישהו שלא מבין את החזון של החברה עצמה. סביר שהדירקטוריון רוצה שהחברה תמשיך לשגשג, סביר להניח שנבחרו מישהו שיש לו חזון שדומה לחזון של החברה שגרם לה להצליח וגרם לה להיות מונפקת. ודבר אחרון, דבר נוסף על הנושא הזה של חזון, אנחנו שומעים מדניאל שאומר, מה שמשאיר מנהלים זה חזון. אנחנו חושבים שחזון קיים בשני הצדדים, אבל בצד שלנו אקסקלוסיבית מה שעמיחי מראה לכם שיש יכולת השפעה על החזון. יכול להיות שלחברה יש חזון מאוד גדול, אבל אם אני בתור מנכ״ל שיש לו אגו מנופח ומשכורת מנופחת, מרגיש שאין לי השפעה כי המייסד הגאון הזה לוקח את כל הרש, את כל השם וכל המשקיעים באים אליו, אז יש לו כוח מוגבר בתוך הסדרת הנהלה. אם אין לי השפעה על החזון הזה, זה יפה שהחזון הזה קיים ושאני חלק מהחברה כביכול, אבל אני לא מרגיש שהוא חלק מהותי ממנה. אנחנו עושים אנשים? לא חשוב. אני שומע אנשים לסדר. אז מה שחשוב זה לא רק הקיום של החזון, זה גם היכולת ההשפעה על החזון בשביל שאני אגיד שזה משהו ממני. יכול להיות שהחברה יש לחזון נהדר, אבל אם זה לא חזון ממני זה לא זה. דבר אחרון, הם אומרים שאנשים לא ידביקו, אוקיי, אנשים לא ידביקו אם זה לא, אם הם לא יכולו להישאר. שימו לב שזה לא מושן פוליסי, אנחנו לא מכריחים אותם לעזוב, אנחנו אומרים, במושן אנליסיס אנחנו מעדיפים שהם מרצונם חופשי יבחרו לעזוב, אבל זה בחלוטין לא מושן פוליסי שאנחנו מכריחים אותם, אז כל האימפקט הזה על זה שהם לא ידביקו לא נראה לנו כל כך משמעותי, גם מושן די מניח שההנפקה קורית בכל מקרה. בוא נדבר שנייה על מה קורה בבית ראשון. יש הרבה פינג פונג על ההחלטות של המנכ״ל הספציפי, כמה הוא מוכן לקחת סיכונים או לא מוכן לקחת סיכונים, כמה הוא יודע לנהל בירוקרטיה או לא יודע לנהל בירוקרטיה. שימו לב שאנחנו מדברים בשלב של הנפקה על אופרציה ששווה מיליארדים עם אלפי עובדים. גם אם זה מנהל שכל החלטה שלו היא זהב טהור,
אין לו שום סיכוי להגיע ליותר מ-0 נקודה משהו משהו אחוז מכלל ההחלטות שמתקבלות בזה. גם אם האסטרטגיה שלו מדהימה, אם המנהלים תחתון לא יודעים את הביצוע, כל האסטרטגיה תיקשר אם אין את האנשים בסדרת הניהול תחתיו, זה אומר הסגנים שלו, ואלה מתחת הסגנים שלו שנבחרים על ידי הסגנים שלו וככה תרדו למטה ומחכה לכל הזה. מה אתם מקבלים את הניתוח של הליכה שהוא מסביר לכם? א', הוא מסביר לכם שהסגנים והזה, על אף שהם לא חשובים כמו המייסד, הם רוצים להרגיש חשובים כמו המייסד. זה לא מתקבל במקום כזה שבן אדם אחד ספציפי מביא את כל המשקיעים ואת כל הכותרות ואת כל הזה, אבל זה כן מתקבל במקום שיש מנכ"ל דאטפור, שגם עכשיו הגיע חדש לזה, אז הוא יותר סביר שהוא יתייעץ מהאנשים, יותר סביר שהוא ייתן להם את המקום ואת הכבוד, ופחות סיכוי שהוא יהיה מגלומן כזה שיכפה סוג של דברים שהוא חושב שהם נכונים, והאסטרטגיות על חשבון האנשים מתחתיו שהם כביכול פחות מבינים, כי הם לא אלה שהקימו את החברה, הם רק אלה שהפכו אותה לכל כך מוצלחת. עכשיו, שימו לב שאנחנו מסבירים למה אנשים חדשים מוצלחים לא עבור, כן? כי במקום הזה שאתה יכול להיות סגן של המייסד הזה, אתה יכול ללכת לכל חברה אחרת שתיתן לך הרבה יותר השפעה והרבה יותר כבוד, כי היא מנוהלת על ידי המנכ"לים האחרים האלה. עכשיו, למה כל זה משנה? כן, כי אנחנו חושבים שאנחנו מקבלים מאופוזיציות שלמייסד יש הרבה תכונות חשובות כמו ניסיון בחברה, כמו ניסיון במשק הזה ודברים טובים. אבל כל זה נכון גם לגבי הסגן שלו וה-30 סמנכלים ואלה שממנים תחתם שהם עלולים לעזוב כשזהו, פשוט למנות אנשים פחות טובים, בריאה שהסמנכלים פחות טוב, הם גם ממנו תחתיהם אנשים שפחות טובים וזה מחלחל למטה. אנחנו חושבים שסך הכל רוב ההחלטות מתקבלות על ידי דרג הניהול שאינו המנכ"ל. אם אנחנו מראים לכם שזה מתקבל פחות טוב, אנחנו חושבים שאנחנו מראים לכם אימפקט הרבה יותר גדול מהאם האסטרטגיה הספציפית שהמנכ"ל קיבל פחות טובה או יותר טובה. בואו נדבר שנייה על חדשנות, כן? כי כאילו, זה לא נפתר כך בשאר קבוצות בחדר, האם החדשנות באמת תביא לנו מוצרים טובים ומתפקדים, או תשרוף מיליארדים. שימו לב שהמון המון יוזמות, מה שאנחנו שומעים עליהם זה יוזמות שמצליחות, רובן כנראה נכשלות, ואנחנו לא שומעים עליהם פשוט כי זה לא מעניין לדבר על זה, אבל זה כן מעניין בדיבייט הזה שמדובר בכספים של פנסיה. שימו לב שאנחנו מקבלים מאופוזיציה את הניתוח שהמייסד יכול להביא משקיעים. אם המייסד הולך מהחברה ומקים סטארט-אפ, שיביא כמה משקיעים פרטיים שהוא רוצה, זה די סימטרי, אנחנו די בטוחים שהוא כנראה יקים סטארט-אפ אחר. פה ספציפית אנחנו מדברים על כספי ציבור, כי זה כבר מונפק, ואני חייב לספר לכם שזה בפנסיה. לפני שאני אמשיך, בית ראשון. חוץ מזה שקרנות פנסיה לא קרנות מניות של חברות טק שזה עתה יצאו לשוק, אנחנו חושבים שאנחנו נשארים אז עם מייסדים שרוצים להמשיך, נותנים יד חופשית לעובדים כמו בסטארט-אפ ומגיעים לזה. אז יש לנו ויכוח עובדתי, אנחנו חושבים שכן קונים חברות הייטק זה, גם אם הן פחות מחברות יותר מבוססות, אנחנו חושבים שגם הרבה פעמים החברות הספציפיות האלה הן החברות המובילות, כי הן כאילו עכשיו הייטק זה הדבר הכי חם הזה, הופך מהר מאוד לחברות הכי נמכרות. וגם אם לא מדובר בהייטק, ברגע שדובר בבנקאות, אז זה גם עדיין הכספים שלנו, כי אנחנו מחזיקים בכסף של הבנק שהשקיע בזה וכו'. בואו נדבר שנייה על זה. אנחנו פותרים לכם פה את הדדלו, כן? כי למצוא חדשנות זה דבר טוב, סבבה. אנחנו חושבים שגם המנכ"לים יחדמו חדשנות, כי הם רוצים להרוויח כסף, וגם מנכ"ל מטומטם שרק למד מנהל עסקים, מבין שחדשנות זה דבר טוב. רק שאצלנו עושים את זה בצורה יותר טובה, א', כי הם הרבה יותר שקולים ומדודים, וב', כי הסדרה מתחתיהם יכולה לתת להם יותר ייעוץ ויותר ביקורת, וגם אתם יודעים מה, אם נניח שהם קיבלו את אותה החלטה כמו זה, אם אנחנו אומרים לכם שהאופרציה יותר טובה, הסיכוי שהיוזמה תצליח יהיה טוב, כי גם אם הרעיון נהדר, יש המון המון רעיונות נהדרים שהסתיימו במיליארדים מבוזבזים, פשוט כי לא יודעים לנהל את זה כמו שצריך. אז אנחנו חושבים שאנחנו מנצחים את כל הקשיים החשובים בזה, גם איפה החברה תשגשג יותר, וגם איפה יש לנו יותר השקעה חדשנית ויזמית, אבל אחראית שלא שורית את סתם כסף של אנשים, מאוד שמח. הלוואי שבאותה התלהבות גם היית מגיע לאימונים באמצע שבוע. אוקיי. תראו, אני לא מבין הרבה בהייטקס עם כל ה-17 תעמי גליל. מה שאני כן יודע כדיבייטור,
זה שהשלב שבו גיבשת אסטרטגיה, זה ממש לא השלב שבו סיימת את העבודה, זה השלב שבו סיימת את הפרט וצריך להתחיל לבצע. ההנחה שאדם אחר שלא מבין את האסטרטגיה שלך, נקרא לו מרחיב, פשוט יכול לבצע את זה, כי הוא מוכשר אידיוטית אם אתם לא מדברים על האסטרטגיה. ואנחנו אומרים שבמקרה הזה זה אותו דבר. השלב שבו אתה אימפקת זה השלב שבו אתה צריך להתחיל לממש אסטרטגיה, ועד שלא ממש, יצא אולי לא את כולה, עד שממשת 80% ממנה, עד שזה לא הגיע למצב שהמרחיב רק צריך להשלים את השלבים הלוגיים של האסטרטגיה, עד אז לא סיים. וזה מה שאנחנו אומרים בדיבייט הזה. כמה נקודות של ריבטל, ואז נדבר על שלושה קלשים בדיבייט, נדבר על ניהול החברה השותף, נדבר על חדשנות ונדבר על ביקורת. לפני כן, כמה וכמה נקודות של ריבטל. אחת, הם אומרים, מה? אם זה מה שמוביל את החברה, זה, אז החזון ימשיך. רגע, קחו את זה יותר אחורה. כל שצריך זה אדם שיבוא עם רעיון לאדם חכם, יגיד לו, יש לי רעיון, אבל אדם הזה משם כבר ימשיך הלאה. אבל כל הרעיון של סטארט-אפ זה לא אנשים שעליהם רעיון. זה אנשים שהיה להם חזון, ומה ההבדל? זה בדיוק את הקטע של איך את הרעיון הזה שהוא אמורפי, אני הופך לתוכנית פרקטית של 15 שנה, שבסוף ה-15 שנה קורה משהו, וההנפקה קורית בשנה החמישית, אבל יש עוד 10 שנים עד שלפני שאני מגיע למה שתכננו, אוקיי? וזה עוד בלי שינויים שיכולים לקרות בדרך. ולכן אנחנו אומרים, הקטע הזה של ההנפקה שכל אחד יכול פשוט להמשיך, איך זה יקרה כשהם אומרים בעצמם שהמנכ״ל הזה הרבה יותר פתוח לביקורת ולכן הוא לא רוצה להמשיך באותו תוואי, כשהוא לא יודע איך לרתום את העובדים שלו ונגיע לזה עוד רגע, כשהוא לא מבין מספיק טוב את כל ההחלטות של החזון, כי כמו שאמרנו, אם זה החזון ברור שכולם יכולים לעשות, אז כולם היו עושים אותו, כן? כל הרעיון בחדשנות פה זה שהם לא מבינים את החזון, ולכן אנחנו פשוט לא מבינים איך משהו אחר יכול לעשות. דבר שני, הם אומרים, המושן מניח שבכל מקרה יש הנפקה. נכון, אבל גם המושן מניח שלנורמות יש השלכות. ואם הנורמה לגבי מה שקורה אחרי ההנפקה זה שאתה מאבד את השליטה, אז הנורמה לגבי מתי אתה מנפיק הולכת להשתנות, ושימו לב, כל הקייס שלנו עומד במידה מלאה, לא קיבלנו שום דיבת לחוץ מזה, ושימו לב שכל הנזקים של הממשלה, חוסר השקיפות, המנהל המגלמן שעושה את הכל לבד ועושה מה שבא לו, כל הנזקים קורים כשזאת חברה פרטית יותר. ולכן, על זה בלבד אנחנו נמצח את הממשלות, אבל בואו נמשיך עם הריבטל כי זה כיף. ואז אומרים לנו, כל הסדרה הניהולית לא תגיע בגלל הצל שהמייסד מטיל עליהם. כן, אין ספק, כל האנשים שהולכים לעבוד אצל אילון מאסק ומוכנים להסתפק במשכורות שהם חצי מהמשכורות שמשלמים בקורפורט ובחברות אחרות, הם אנשים שאומרים, נס, זה בסה לעבוד עם אילון מאסק, האדם הזה שמטיל צל עליי. חבר'ה, זה הרעיון של קריזמה, אנשים נהנים רק מלהיות קרובים אליו, אנשים מתגאים ולהגיד, אני הפאקינג CTO של אילון מאסק, זה מה שקורה בחברות האלה, וזה טיפשי להגיד שזה מה שדוחק אנשים החוצה. דבר אחרון אומר, אם אתה מנפיק זה מסכן את כל הציבור, כמו שאמרנו פה כמו שאמרנו פה בכלל בצדק, קרנות פנסיה לא משקיעות במי שהונפק לפני שנתיים, ואז אומרים לנו, זה טענה עובדתית לא נכונה, אז זה עובדתית כן נכון, אבל בואו ניתן שנייה ניתוח כי לאוף אחד לא היה זמן ב-POI שלהם, זה מאוד הגיוני. חברות פנסיה מרוויחות מהשקעות לטווח הארוך, זה המודל הכלכלי. חברה שהנפיקה עכשיו ואתה לא יודע מה העתיד של הצופן, לא סביר שאתה תשקיע בה. ומי תשקיע? ב-S&P 500, כמו שהם אומרים. אתם יודעים מי לא נמצא ב-S&P 500? חברה שהנפיקה לפני 3 שנים, על מה אתם מדברים? אתה לא מגיע ל-S&P 500 כל כך מהר. גם לא אמזון, גם לא אובר, גם לא אפל. ואז, בואו נדבר שנייה על קלשן, תראו. מה קורה כאן לגבי ניהול החברה? באים הם אחת ואומרים, המייסד יש לו כל מיני סקילים שהם בעייתיים בשלב הזה שבו אתה צריך את הניהול השוטף. או באחת אומרים, לא נכון, למייסד יש את כל הסקילים שאתה צריך עבור פיתוח החברה. איפה הקלש ביניהם? בתכלס במקום אחד. האם אחרי ההנפקה זה השלב של הפיתוח, או שזה עדיין, שהשלב שבו כבר יש לך מוצר מתפקד. בדניאל, שהוא כנראה בן אדם היחיד פה שאי פעם הוציא מוצר, ויודע להגיד לכם בדיוק איך זה נראה. הוא אומר, השלב של ההנפקה זה סטפינג סטון לקראת כל החזון האחר. זה השלב שבו אתה יכול באמת להתחיל לעבוד. עד אז רק ניסית לשכנע שהארון שלך ייתכן. עכשיו אתה מתחיל באמת לבצע אותו. כל מה שהיה עד עכשיו זה כלום. עכשיו מתחילים לבצע ולהגיד עכשיו יש לך אקזקיוטיב שהוא רגיל לנהל מוצרים שכבר עומדים, בסיס לקוחות שכבר קיים, מותג שכבר יש לו תודעה ציבורית, זה פשוט לא המצב הזה עדיין. ולכן זה עדיין לא המצב לאקזקיוטיב. כן, אחרי סטיב ג'ובס
טים קוק זה טוב, אבל בהתחלה, בעשר שנים הראשונות, כן, עדיין צריך סטיב ג'ובס, ולהעיף אותו לפני העשר שנים, לפני העשר שנים האלה, הייתה טעות פטלית של אפל. ואז זה מביא אותי למם 2 שאומרים, או, אבל מה עם כל האנשים שיעזבו? קודם כל זה אומר שהניתוח שלהם של מי יעזוב הוא סימטרי, כי מדובר באינטרסים הכלכליים שלי בתור עובד שיש לו אופציות, והם לא משתנים באף צד של המורשן, אבל כמו שאמרנו, כל הקטע של המייסד הזה, זה העובדה שהוא מצליח לרתום אנשים לחזון שלו, וברגע שמגיע מנהל מבחוץ, אז המנהל הזה יכול להגיד, או, אני מבין את החזון גם, אבל למה שאני אסמוך עליו? מאיפה מישהו יודע מה הוא עושה? בסדר, הוא היה ב-IBM, הטמבל הזה, מה? הוא יבוא מבחוץ ויגיד לי יותר טוב מי שהיה הסגן של אילון מסק, ברור שלו, אוקיי? ולכן, דווקא זה מה שמוריד מוטיבציה ופוגע הרבה יותר, ולכן תראו לב, בכל כך שינוי לחברה, אנחנו מנצחים כי אנחנו יש שמנצחים בפועל, בזמן אחרי ההנפקה, איזה סט יכולות צריך מבין מה ששמענו בבית ראשון, ומראים לכם שהאופוזיציות מנצחות פה. כן, בית ראשון. אופוזיציות לא יכולות לנצח על בחירה סטטיסטיקות נוחות. הקייס שלהם מבוסס על הנחה לא מוסברת שמנכ"ל מחליף הוא נער אוצר. הסברנו שיש אינטרס מובנה להביא מנכ"ל מוצלח לוועדת איתור המנכ"ל אינטרס מלא, להביא אדם שרוצה להביא... הניתוח שהמנכ"ל הזה הוא נער אוצר הוא לא שלנו, הוא של ממשלות, זה מה שהם אומרים. מדובר באדם שמה שהוא עושה זה לנהל את העבודה, הוא מקשיב לביקורת, הוא מתפשר, הוא מודע ללחץ של בעלי המניות, זה בירוקרט, ושוב צריך את זה בשלב מסוים, לא בשלב הזה. הם היו רוצים שאמזון תישאר חנות ספרים מאוד טובה לנצח, זה הכל. ואז בואו נדבר על חדשנות, תראו, מהם אחת אמרו המייסדים, הם מתקבעים לתוך איזשהו רעיון שהוא הרעיון המקורי שלהם, עוד פחד אומרים, דווקא מנהל מבחוץ מגיע עם הסטיגמות שלו. אוקיי, אז איזה סוג של קיבעון צריך בשלב של ההנפקה, זה מה שאנחנו מבינים, הקיבעון של להיות מכוון לחזון שלך, כי בהגדרה, כמו שאמרנו, בשלב של החזון, זה השלב שאנשים בהגדרה הולכים לא להאמין לך עד שהם לא יראו את מתגשם מול העיניים. ובסוף, מבחינת כל רמת הביקורת, אני פשוט אומר משהו מאוד פשוט, ביקורת זה לא ערך. לפעמים ביקורת היא חיובית, כשחברה היא כבר גדולה ומשפיעה על כל האנשים במדינה, ביקורת זה טוב, בשלב שבו אתה עדיין מפתח, ביקורת זה טבעי, זה יקרה בוודאות ואתה צריך לסתום את האוזניים. מכל הסיבות האלה קוראים לכם, להתנגד לעצמם.